בהווה פרופסור באוניברסיטת ניו יורק, עמית במכון ברוקינגס ופעיל במכון הזה. <coughs> השעה הזאת, שתיים עד ארבע, מזכירה לי את, את השיעור, את הסמינר על תנועות חברתיות במזרח התיכון של פרופסור גבריאל בר המנוח בבניין לוי בקריאת, בגבעת רם באוניברסיטה העברית, זה היה קשה. לדבר על תנועות פועלים במזרח התיכון בשעות האלו, אז נשתדל לעשות את זה חי יותר מאותו, מאותו סמינר. כן, נדבר על מה שנקרא אביב הערבי, כמובן בהקשר של הזירה האסטרטגית שישראל חיה ופועלת בה, מה המשמעויות לגבינו. בקיצור רב, סקירת מצב, זה כמעט שנה מאז פרץ המרד בתוניסיה. מה קרה? נפלו שני משטרים. יש מאבק מתמשך במקומות אחרים, בראש ובראשונה בסוריה, אבל גם בתימן. יש... הייתה היערכות של המונרכיות, במידה מסוימת ערב הסעודית, אבל בראש ובראשונה מרוקו, וגם ירדן, מול, מול הלחץ שהן חשות, אם באמצעות... רפורמות חוקתיות במרוקו שמזיזות אותה מעט לכיוון מלוכה חוקתית, אם באמצעות רפורמות שאנחנו יודעים שאינן מספיקות בירדן ואם באמצעות היערכות כספית, קודם כל בערב הסעודית שחילקה כסף, או המשטר חילק כסף לאנשים לשפר את הרגשתם, אבל גם הקרין כסף לכיוון ירדן. אחת התגובות המעניינות הייתה צרופה של ירדן ל-GCC, למועצת שיתוף פעולה במפרץ, כדי לאשש אותה גם מדינית, אבל בעיקר כלכלית, לקנות רצון טוב בין הציבור הירדני שאיננו מרוצה מן המשטר. השתנו כללי המשחק הפוליטי בעולם הערבי. הציבור חש מועצם, הציבור הרחב. בחלק מן המקומות נפל מחסום הפחד. אנשים מדברים על מצלמות של טלוויזיות ומיקרופונים של תחנות רדיו ועיתונאים, לפעמים בשמם ובפנים גלויים ולא לא מכוסים, דברים שלא היינו רואים לפני שנתיים ושלוש. יש יותר דרישות להשתתפות, יש יותר רגישות של משטרים למאוויים של הציבור. זה לא אומר שהולכים לקראת דמוקרטיזציה. במובן המערבי המלא של המילה, אבל אלמנטים של דמוקרטיזציה וליברליזציה בהחלט הפכו לחלק מן התמונה, ומבחינה זאת הזירה הפוליטית הערבית השתנתה. <coughs> השתנתה המערכת האזורית. אני מתחיל לעבור כאן לתחומים שמשפיעים על הסביבה שלנו. אם נחזור שנה לאחור, אם מתבקשים לצייר את התמונה האזורית, היינו אומרים שיש שני מחנות, המחנה, הציר האיראני, ציר המוקוומה בראשות איראן, בהשתתפות סוריה, חיזבאללה, חמאס, הג'יהאד האיסלאמי, כשטורקיה לא הצטרפה לציר הזה, אבל נאמר עומדת, עומדת לידו, מול הציר השמרני, הפרו-מערבי, שבראשות מצרים, ערב הסעודית, מדינות המפרץ, חלק ממדינות המגרב, שמרני, מתון, פרו-מערבי, פרו ושתי הסוגיות העיקריות באזור היו המאבק בין שני הגושים האלה, וכמובן השאלה הישראלית-ערבית, ששתי הסוגיות קשורות ביניהן. התמונה הזאת השתנתה כמעט לחלוטין. מצרים יצאה מן, יצא מן התמונה כרגע, היא שקועה ב... החוויותיה הפנימיות, היא מאוד נחלשה, היא כשחקן אזורי פחות חשובה. את החלל שהותיר אחרי המצרים ממלאת בצורה חלקית ערב הסעודית. אחת התוצאות החשובות של האביב הערבי הייתה התחושה הסעודית, שערב הסעודית צריכה לעבור למלא תפקיד הרבה יותר אקטיבי. בעשורים הקודמים ערב הסעודית בחרה להפעיל את השפעתה, בדרך כלל בדרכים דיסקרטיות, שימוש בכסף, שימוש ב... השפעה עקיפה היא הרבה יותר אסרטיבית. האסרטיביות הבוטה ביותר הייתה בבחריין, ששם הסעודים פשוט התערבו ודיכאו את המרי השיעי נגד בית המלוכה הבחרייני, שהוא לקוח של הרב הסעודית. אבל ההשפעה הסעודית ניכרת, או התפקיד הסעודי החדש ניכר דרכים אחרות, ואני רוצה להכניס כאן לשימוש את הביטוי Soft Power, כוח רך, שהוא ביטוי שגור בשפת האנשים שעוסקים ביחסים בינלאומיים בשנים האחרונות, עבר אותו ג'ו נאי מהקנדי סקול בהרווארד, והכוונה היא כמובן לשימוש בכוח שאיננו כוח צבאי, שהוא כוח, יכול להיות כוח כלכלי, יכול להיות כוח רעיוני, והסעודים מפעילים מפעילים כוח רך להוציא את ההתערבות בבחריין. איפה אנחנו רואים את זה בצורה מאוד, מאוד ברורה? בתגובת הליגה הערבית לנעשה בסוריה. נעבור לרגע לרגע לסוריה. הזכרתי את סוריה כאחת המדינות שבהן בעקבות הערבי והערבי. פרץ מאבק פנימי שנמשך מאז מרץ עד היום. יש בו מעין מצב של תיקו, שבו המשטר איננו יכול לדכא את המרי והמרי איננו יכול להפיל את המשטר. זה מצב שיכול להימשך זמן רב. אני אומר בסוגריים, להערכתי האישית, גורלו של המשטר נחרץ, אבל זה ייקח זמן. קיבלתי היום טלפון מיה, מאחד מכלי התקשורת בארץ שאמר לי, אנחנו עכשיו נערכים לשידורי היום שאחרי בשאר אל-אסד, אנחנו רוצים לדעת אם אתה יכול להשתתף. אז אמרתי, בסדר, אבל לא בשבוע הבא. זה עוד ייקח זמן ולא צריך להכין את מצלמות הטלוויזיה, אבל אני חושב שגורלו נחרץ. עכשיו... מדוע, אני אומר, מדוע גור נחרץ משום שהמשטר איבד את הלגיטימיות שלו? אין משטרים, אולי להוציא לא צפון קוריאה, אבל משטרים שהכרנו כאן, כולל המשטר של סדאם, שהיה משטר טוטליטרי, המשטר הסורי הוא, הוא לא טוטליטרי, הוא רודני, הוא לא טוטליטרי. הוא מתבסס גם על הסכמיות, האב בייחוד, אבל בניתה מסוימת גם הבן, הייתה להם לגיטימיות, הם נתנו, הם בנו את המדינה הסורית, כמו שאנחנו מכירים אותה, הם נתנו לה עוצמה, הם נתנו לה יוקרה, הם בהחלט, ההתנגדות, העובדה שהם עמדו מול ארה״ב וישראל, נתנה להם תוקף מוסרי מסוים, הייתה ברית בין המשטר העלאווי לבין הבורגנות של דמשק וחלב, ולכן הייתה גם מידה לא מבוטלת של הסכמיות. הלגיטימיות וההסכמיות נעלמו, והיום מדובר רק על דיכוי במובן הטהור של המילה, זה לא יוכל להימשך לאורך זמן. בסופו של דבר, התפתחויות חיצוניות, הצטרפות של דמשק וחלב למרי, כל אלה יביאו בסופו של דבר למצב שבו המשטר הזה יקרוס בצורה כזאת או אחרת, אבל בינתיים הוא לא קורס, ולכן מבחינתנו אנחנו צריכים להסתכל על התקופה הקרובה כתקופה של אי-יציבות שהיא אמבלמטית, היא מסמלת גם את התמונה הכללית הרחבה יותר באזור כולו. אבל סוריה חשובה לא רק מהבחינה הזאת, סוריה הפכה לשדה מערכה. בעצם המאבק בין שני המחנות שדיברתי עליו קודם לכן מתקיים היום בראש ובראשונה בסוריה. איראן לא רוצה לאבד את סוריה כי היא יודעת שאובדן סוריה בעצם ייקח ממנה את הגישה הישירה ללבנון, יפריע לה להקרין את ההשפעה מול עזה, יהיה אובדן גדול מבחינתה, והיא משקיעה מאמץ גדול כדי לשמר את משטרו של בשאר אל אסד. היפוכו של דבר, יריביה של איראן, בראש ובכן הערב הסעודית, הגיעו למסקנה שצריך להפיל את בשאר אל אסד, כי זאת תהיה נקודת תפנית במאבק נגד איראן. השיקול הזה הוא שיקול שגבר על השיקולים הקודמים של הסעודים ושל אחרים, כי עד לפני כשבועיים-שלושה, הסעודים, הירדנים, במידה רבה האמריקאים והאירופים, כל הזמן שאלו את עצמם, מה יהיה אחרי בשר אל אסד? מה יהיה האולטרנטיבה ולא הייתה להם תשובה ברורה, ולאמיתו של דבר אין תשובה ברורה, כי איש, לפי מיטב ידיעתי, לא יודע בדיוק מי יהיה האופוזיציה הסורית. מכירים את האנשים שמסתובבים בחוץ, את המועצה הזאת שקמה עם ארגוני אופוזיציה ותיקים, אבל אין קשר מלא בין הקבוצה הזאת לבין האנשים, שנקראים ועדות ההתנגדות המקומיות, שמחוללים את ההפגנות, או לבין האנשים שערקו מן הצבא הסורי. ולכן לא בהכרח מי שמשתתף בוועידות באיסטנבול הוא מי שיהיה בשלטון בסוריה אם ייפול בשאר לאסד. וסעודים, ירדנים, אמריקאים ואחרים שואלים את עצמם, מה יהיה אם ייפול בשער לאסד. אז תיאוריית מה שנקרא, uh, השד שאנחנו מכירים, The devil we know. זאת אומרת, עדיף, ה-devil we know, מה-devil ש-we don't know. התיאוריה הזאת uh, החזיקה מעמד זמן מסוים, היא התחלפה, כולם הגיעו למסקנה שמוטב שבשער אל-אסד ילך ויתחלף, יתחלף במשהו אחר. ומבחינה זאת אנחנו רואים את ההבדל כאשר הליגה הערבית, כאילו בהנהגת קטאר, אבל בעצם בהנהגה דיסקרטית כמקובל של ערב הסעודית, קיבלה את ההחלטה האמיצה שהיא קיבלה. אני רוצה להוסיף עוד נקודה, זה שהאירועים האלה חושפים עובדה חשובה נוספת במזרח התיכון של היום, והוא היחלשות ההשפעה האמריקאית. איך אמר אובמה לגבי ההתערבות בלוב? We will lead from behind. אנחנו נוביל מאחור. אולי הוא לא התכוון למלוא מה שהוא אמר, אבל זה מה שהוא אמר. וזה לא, לא היה מצב בעשורים קודמים, ארה״ב לא הובילה מאחור. לא היה אירוע חשוב באזור הזה, שארה״ב לא מילאה בו תפקיד מרכזי, מתהליך השלום הישראלי-ערבי ואירועים אחרים. היום, אין טעם להרחיב את כולם יודעים, כשהיא שקועה באפגניסטן ועיראק עדיין. לא מעוניינת בהסתבכות צבאית במקום מסובך מאוד כמו סוריה. הייתה מוכנה למעורבות החלקית מן האוויר ב בלוב, ששם בסופו של דבר ההשקעה הקטנה הוכיחה את עצמה, וחשוב מזה, הגיעה למסקנה בעצם שהזירה החשובה שלה היום היא לא במזרח התיכון, היא במזרח אסיה. שימו לב לצוות, לדיבורים על הצבת חיילים אמריקאים באוסטרליה, לרטוריקה ש... או למה שקוראים בכתב, איפה הסכנה הסינית. אמריקה חושבת יותר בכיוון ההוא מאשר בכיוון הזה, גם כן מביא אותה למלא תפקיד פחות חשוב. לתוך הוואקום הזה נשאבים אחרים. הזכרתי את הסעודים, ועכשיו אני מזכיר את הטורקים. כן, טורקיה, כמו שאנחנו יודעים, בהנהגת ארדואן, פעלה על פי התיאוריה של שר החוץ דהוט אורלו. עם מה שהוא קרא אפס סכסוכים. מישהו, איזה אחד הליצנים, אמר אני מציע להוסיף את הספרה האחד לפני האפס, כי מאפס סכסוכים טורקיה מוצאת את עצמה היום מחדש בהרבה מאוד סכסוכים. כן, מה שקרה, אני חושב, במידה רבה בעקבות האביב הערבי, זה שהטורקים גילו שלחזור למזרח התיכון זה לא כל כך פשוט. זאת אומרת, התיאוריה, טוב, נדחינו באירופה, נחזור לשטחי ההשפעה המסורתיים שלנו, מן ניאו-עות'מניזם, ונהפוך בעצם למעצמה ההגמונית במזרח התיכון, הסתבר כדבר הרבה יותר מסובך מכפי שהם שיערו תחילה. זה הסתבך בלוב, אבל זה עיקר הסתבך בסוריה. לא כל כך מזמן, רק לפני פרוץ המרד בסוריה, הידידות המופלאה בין ארדואן לבשאר אל-אסד, המנטור והתלמיד, ההשקעות של המיליארדים של טורקיה בכלכלה הסורית, העובדה שהסורים הסכימו לשכוח את עניין אלכסנדרטה, כל זה כבר נעלם. טורקיה הפכה לגורם מאוד פעיל, שמוליך היום את המאבק נגד בשאר אל-אסד, משום שהיא חושבת על ההשלכות שתהיינה לקריסת המשטר או להמשך הדיכוי עליה עצמה. אני לא חושב שהם מוטרדים מהשאלה אם 5,000 פליטים יהפכו ל-50,000 פליטים, הם בעיקר חושבים על פליטים כורדים ועל ההשלכות על המיעוט הכורדי הגדול בתוך טורקיה, אבל עצם העובדה שעל הגבול הדרומי שלהם תימצא מדינה שאולי יהיה בה כאוס, אולי יהיה בה ואקום, כל הדברים האלה מאוד מדאיגים אותם, ולכן טורקיה משקיעה. ודבר נוסף, בכל התקופה שבה טורקיה התקרבה לגוש האיראני, כמו שהזכרתי אותו, היה מובנה איזשהו מתח סמוי בין טורקיה לבין איראן, כי שתיהן רוצות להיות מעצמות הגמוניות במזרח התיכון. שתיהן, להזכירן, היו יריבות במשך מאות שנים, שדה הקרב היה עיראק. העובדה ש-20% סונים מסורתית שלטו בעיראק נבעה מכך שהאימפריה העות'מאנית הסונית המליכה את הסונים, על השיעים, משום שהשיעים נחשבו מקורבים לאיראן. כן, עיראק חוזרת להיות שדה מאבק בין, אה, אה, בין טורקיה לאיראן, וגם סוריה הפכה לזירת מאבק בין טורקיה לבין, לבין איראן, ולכן האירועים בסוריה חשובים גם בהקשר הזה. אה, מה כל זה אה, אומר לגבינו? א', זה אומר ש... אנחנו, אנחנו ממילא חיים בתנאי ודאות, האי הוודאות הזאת תהיה חדה וחריפה יותר בשנים הקרובות. אלה לא תהליכים שיסתיימו בשנה וישראל תצטרך לחיות בסביבה שהיא עוד יותר מלאה ספקות ואי ודאות מהסביבה שאנחנו רגילים אליה. שנית, אנחנו נעמוד בפני שורה של אתגרים או אתגרים פוטנציאליים מיידיים. חיינו בחודשים הקודמים את ההשלכות של אי הסדר במצרים, בייחוד ב בסיני, אבל מקהיר ועד, ועד סיני, ואני חושש שככל שהדברים יישארו בלתי מוגדרים במצרים, ואני חוזה שבעקבות בחירות לנשיאות, בעקבות בחירות לפרלמנט, הכוח יהיה עוד יותר מבוזר במצרים, יהיו לנו יחסים, יחסים בלתי ברורים עם, עם מצרים, ויהיו... משברים, וצורך לנהל את המשברים ביחסים עם uh, מצרים. ירדן, בינתיים המשטר מחזיק מעמד, בינתיים uh, הוא גם דיכא כל ניסיון לפגוע ביחסים עם ישראל, אבל שוב פעם צריך uh, נקודה שצריך לשים אליה לב במיוחד, כי שני הסכמי השלום עם ירדן ומצרים הם אושיות של ביטחון לאומי, שעליהם אנחנו אמונים במיוחד. סוריה, בסדר מעניינת אותנו מכל הבחינות שמניתי קודם לכן, ואני אוסיף עוד אחת. הסורים, קודם כל, פעם ראשונה הפרו בעצם את השקט ברמת הגולן באירועי יום הנכבה וראשית יוני עם, עם פריצת הגדר במאג'ל שאנס והניסיון בקונטרה ושנית, התחילו לאיים קודם הראיון של רמי מכלוף, בן דודו של בשאר בניו יורק טיינס ובימים האחרונים, ישר מפי שר החוץ, מועלם אמר, בעצם המסר הוא, אנחנו לא ניפול לבד אם תהיה פה התערבות אנחנו אה, לא ניפול לבד, והוא גם אמר, יש לנו עדיין בעיה של שטח כבוש עם ישראל. כלומר, קשה, זה לא היה איום בלשון המפורשת ביותר, אבל הרמז היה מאוד, אה, מאוד ברור. זה יכול להיות שמה שיש לנו ומה שיש לידידינו בחיזבאללה, אולי יופנה נגד ישראל ואחרים במקרה שהמשטר יגיע לשעותיו, ערגיו האחרונים, ולכן זה מחייב. לא רק תשומת לב, אלא גם הרבה, הרבה מחשבה ואולי דרכים על איך מעבירים מסרים כאלה ואחרים למי שעלול לקבל את ההחלטות האלו בסוריה. שלישית, מניתי עד עכשיו הרבה איומים וסכנות של הדברים האלה מעוררים, גם מייצרים הזדמנויות. קודם כל עם טורקיה. אני חושב שהחמצנו כשלא הסדרנו את סוגיית האבי מרמרה איתם, זה לא מאוחר מדי. אני חושב שלטורקים... יש היום עניין יותר גדול ממה שהיה להם בעבר, לא להגיע לשיתוף הפעולה האינטימי שהכרנו בשנות ה-90, אבל להגיע לאיזושהי צורה של הידברות, הידברות שקטה עם הרבה מדינות באזור לנוכח הדברים האלה. כל זה מחייב דבר אחד, הוא מחייב כניסה לתהליך מדיני, או פתיחה מחדש של תהליך מדיני. עכשיו, הנימוקים... שני הנימוקים העיקריים מוכרים לנו, זה הנימוק השלילי שאומר, טוב, בתנאים של אי-ודאות וכל מה שאמרת עד עכשיו אומר שזה לא המצב שבו מוותרים על נכסים טריטוריאליים, מצב שבו אתה עלול חצי שנה לאחר מכן או חודש לאחר מכן להתחרט, מול הנימוק שאומר, במצב כמו שהוא קיים היום, כדאי לא, לא, להנמיך את הלהבות או להוריד את הפרופיל של הסוגיה הפלסטינית כדי שאנחנו לא נהפוך ל... סוגיה עוד יותר בולטת בשיח הערבי, תנו לא לעולם הערבי לעסוק בעצמו ונסיר את עצמנו ממוקד התמונה. הדרך לעשות את זה היא לא לחתום על הסכמים שכורכים בהם ויתורים טריטוריאליים משמעותיים, כי זה באמת לא, לא הזמן אה, אה, לעשות ויתורים כאלה, אבל יש דרכים שהם פחות מהסכמים אה, של סיום הסכסוך. שיאפשרו לחדש את התהליך המדיני וייצרו את הרקע שעליו ישראל יכולה לעבוד מדינית באותה זירה מלאה, מלאה סימני שאלה שאותה סקרתי עד עכשיו. תודה רבה.